טוב, שלום לכם, מה שלומכם? כיתה ח'1 החמודים. אז אחרי ההיכרות של אתמול אנחנו מתחילים שיעור ראשון. מה שנעשה היום, אנחנו נעבור קצת על סוגים של טקסטים. טקסטים זה יכול להיות כל מיני דברים שכתובים. לא צריך להיות דווקא ספר ארוך, לא צריך להיות דווקא איזה סוג של הארי פוטר ככה עם 6 כרכים. זה יכול להיות גם ממש תשובה למבחן בהיסטוריה, משהו קטן, עם כמה משפטים, עם רעיון אחד. זה טקסט, ואנחנו נחלק אותו עכשיו לכמה סוגים, בשביל קצת יותר להבין איך טקסטים בנויים, וגם אחר כך, בשביל שאתם תוכלו לכתוב בצורה יותר טובה. זה מאוד חשוב, ככל שתגיעו למבחנים של בגרות ודברים כאלה, למשל בלכתוב בהיסטוריה, בספרות, בתנ"ך, בכל מיני מקומות שתדרשו מכם לכתוב, אז זה מאוד יעזור לכם, במיוחד השיעור הזה. עכשיו, מה שאנחנו עושים, אנחנו לא לומדים באוויר, יש לכם כמובן את הספר הזה של כותבים לשון, אנחנו לקחנו פה מעמוד 13 עד 21, פרק ב', ויאללה, נתחיל. אז קודם כל, יש לנו באמת כמה תכונות של טקסט שמאוד חשובות. לפני שאנחנו מדברים על סוגים של טקסטים, יש דברים מאוד חשובים שטקסט צריכים להיות. קודם כל, הדבר הראשון שצריך להיות זה שיהיה לכידות. מה זה לכידות? זה אומר שכל הטקסט מדבר על רעיון אחד. לא להתפזר לי. לפעמים יש ילדים מתחילים להתפזר, מתחילים לדבר על החופש הגדול, גומרים בנהר המיסיסיפי בארצות הברית, וגומרים באיזה חלום שלהם להיות טייסים. זה לא קשור. צריך רעיון אחד, ולטקסט תמיד יש לכידות, יש רעיון מרכזי, אפשר לדעת מה הרעיון המרכזי. קודם כל, זה דבר ראשון. דבר שני, הרבה פעמים צריך להוסיף כל מיני מילות קישור, שבמשפטים רגילים אין. למשל, רציתי ללכת לים, למרות שהיה לי קר, או למרות שהיה תקופה, להוסיף את המילים האלה, למרות, אף על פי שכל מיני דברים כאלה, בשביל שהטקסט יהיה רציף, כמו סיפור אחד, כמו שאנחנו מדברים ואנחנו מספרים סיפור אחד, צריך שיהיה רצוף, אז ככה גם כשאנחנו כותבים, צריך שזה יהיה רצוף, שמי שקורא יבין שזה משהו אחד. עכשיו, אנחנו מדברים פה על כל מיני סוגים של טקסטים, והטקסטים האלה אנחנו נחלק אותם לפי הקשרים הלוגיים. קשרים הלוגיים זה כאילו המבנה של הטקסט, על מה אנחנו מדברים בכלל, על מה אנחנו מדברים בקטע הזה, מה ההיגיון שלו, מה הוא רצה בכלל, מי שכתב את הקטע, מה הוא רצה בכלל להגיד לנו, וזה, יש כל מיני סוגים של טקסטים, בסדר? למשל, אני פה מביא פה לכם את כל מה אנחנו הולכים לדבר, למשל טקסט שמדבר על בעיות ופתרונות, טקסט שמדבר על סיבה ותוצאה, הכללה ופירוט, השוואה, היבטים, רצף כרונולוגי, לא הבנתם שום דבר, זה לא נורא, אנחנו רק נדבר על כל הדברים האלה, אבל אנחנו תכף נפרט אותם ונסביר אותם יותר. קודם כל, הסוג הראשון זה קטע שמדבר על בעיה ופתרון. למשל, אני רוצה להביא בעיה ולהסביר אותה, ולאחר כך להביא לה פתרון. בדרך כלל הטקסט הזה מתחיל תמיד עם 3 חלקים האלה. בהתחלה אני מתאר את הבעיה. למשל, בואו נדבר על קצת איכות סביבה. יש פסולת פלסטיק, המון פסולת פלסטיק בעולם, משתמשים הרבה בפלסטיק, זה חומר לא מתכלה. בעיה. מה הניתוח של הבעיה? עכשיו אנחנו נסביר את הניתוח של הבעיה, זה אומר איפה רואים, צריך להביא דוגמאות, צריך להביא הסברים, צריך להביא נימוקים, למשל כל מיני עובדות על כמות של פסולת שמזהמת שנמצאת בכל העולם, כל הדברים האלה, זה סוג של קצת לפתוח את הבעיה, לתאר אותה ולתת לה נפח, לתת לה דוגמאות, לתת לה עובדות. ואז בשלב השלישי והאחרון אנחנו מביאים פתרונות אפשריים. זה הסוגים של טקסטים, טקסט ראשון, בעיה ופתרון. זה סוג כזה. בעיה של פסולת פלסטיק, לפתרון לעבור לאנרגיות, לעבור לחומרים מתכלים כמו נייר, כל מיני דברים. הלאה. מבנה שני, יש לנו טקסטים אחרים, לא מדברים על בעיות, לא מדברים על פתרונות, אלא מדברים על סיבה ותוצאה. בסדר? סיבה ותוצאה, גם להם סיבה ותוצאה, למשל, אני אביא לכם דוגמה, למשל, אם כבר אנחנו מדברים על איכות הסביבה, התחממות כדור הארץ. התחממות כדור הארץ
ואני לא רוצה עכשיו לתת פה פתרונות להתחממות כדור הארץ, כי יכול להיות שבכלל זה לא משהו שאנחנו יכולים לגרום לו בכלל לפתרון, אבל אני רוצה להסביר את הבעיה. אז קודם כל, אני מביא את התופעה. מה התופעה? כדור הארץ מתחמם. עכשיו, למה? אני יכול להביא כל מיני דוגמה, למשל, יכול להיות שהוא בגלל שאנחנו משתמשים בהרבה דלקים, או משתמשים בהרבה פחמן דו-חמצני, יכול להיות עוד סיבות אחרות, בסדר, אני לא מכריח פה כמה דברים, אפשר להביא כמה דברים. ואז בשלב השלישי של הטקסט, בדרך כלל אנחנו נדבר על התוצאות. ואז מה זה גורם? זה גורם לנו, למשל, שקרחונים נמסים, מעלים את מפלס המים. אז עוד פעם, אין פה פתרון, יש פה פשוט, אני מתאר פה איזה תהליך, סיבה ותוצאה. היה פה הסיבה זה השתמשות בפחמן דו-חמצני, השתמשות בדלקים מזהמים, ואז זה גורם להתחממות כדור הארץ, שזה גורם שקרחונים נמסים ומציפים את כדור הארץ. זה מבנה לוגי שני. יש מבנה לוגי אחר. למשל, בן אדם רוצה לפרט על משהו. יש לפעמים נושאים שהם סתומים, צריך לפרט אותם, להסביר אותם יותר. בן אדם כותב מאמר בעיתון של הישיבה, בן אדם כותב איזה פוסט בפייסבוק, שבא להביא פירוט של ההכללות האלה. למשל, בואו נביא דוגמה, הנה אנחנו מביאים פה לפי הגרף שיש לנו פה, רעיון מרכזי, איך עוברים את החופש בשלום. בסדר, חופש גדול זה דבר שהוא כאילו חודשיים ארוכים, בלי מסגרת, הרבה פעמים הרבה מאוד משעמם, להורים זה בכלל קשה, הם גם צריכים לעבוד, גם ילדים בבית, איך עוברים את החופש בשלום? אז מישהו כתב איך עוברים את החופש בשלום, אז הוא הביא כל מיני אופציות. דבר ראשון, הרחיב על קייטנה, כמה כדאי להיות בקייטנה, כמה לא. דבר שני, הוא דיבר על טיולים עם המשפחה, דבר שלישי על משימות לימודיות, אפשר לעשות גם 4 ו5 וכו' וכו' וכו'. כלומר, שימו לב שפה אין תהליך, לא יש סיבה, תוצאה ומה גורמים, אלא יש פה ממש רעיון אחד, איך עוברים את החופש בשלום, וכל מיני פירוטים, פירוט כלל, ופירוטים, איך אפשר לעבור את החופש בשלום, נתקדם הלאה. יש גם כזה דבר שהוא מבנה של השוואה. מבנה של השוואה, אני רוצה באמת, מה עדיף לי לקנות? לא יודע, פלאפון שיומי או מחשב, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. או הנה, אנחנו הבאנו פה דוגמה, הבאנו להשוות שתי דברים, בין בילויים של קריאה בספרים, לעומת משחק עם חברים. אז אנחנו מציגים את שני הדברים, בהתחלה אנחנו מציגים. תמיד כל טקסט מתחיל בלהציג. אני מציג את הנושא. מי שקורא אותי, לא יודע בכלל מה אני מדבר. אני מציג את הנושא, וזה השלב הראשון. אז אני מציג קודם כל על הבילוי של קריאת ספרים, או בילוי של משחק עם חברים. בשלב שני אני מפתח את זה, כלומר אני מביא לזה כל מיני הסברים, דוגמאות, כל מיני פירוטים. למשל, קריאת ספרים זה יותר רגוע, זה יותר מלמד, זה יותר מעניין את השכל. משחק עם חברים זה יותר חברתי, זה יותר כיפי, זה יותר אנרגטי, זה יותר מוציא אנרגיה וכיף. ואז בסוף, תמיד, אגב, בכל סוג של טקסט, אנחנו נגיע למסקנות. אז מה המסקנות? אז מה עדיף? משחק עם חברים, קריאה, אולי במצבי רוח כאלה קריאה, לפעמים במצבי רוח אחרים, משחק עם חברים, וכו'. ככה אנחנו עושים. אז עוד פעם יש לנו הצגת הנושא, שתי הנושאים, משחק עם חברים לעומת קריאה, פירוט שלהם, כיף, כאילו כל האפיונים של המשחקים, ובסוף, שלב שלישי, המסקנות. לפעמים יש מה שנקרא מבנה לוגי של היבטים. אני לא רוצה להשוות בין דברים, אני גם לא רוצה להביא סיבה ותוצאה, אני רוצה למשל, הרבה פעמים כשאנחנו מדברים על רגשות או על דברים שהם מורכבים, דברים עמוקים, אז אני הבאתי פה דוגמה, למשל של מבחנים. מבחנים זה דבר שעד היום אני בין כבר לא מעט, סביבים הרבה יותר גדול מכם, ואני עדיין מתלבט על מבחנים. יש כאלה שאומרים בעד מבחנים, יש כאלה שנגד, ותמיד, יש לזה כל מיני היבטים, יש לזה כל מיני צדדים, יש לזה כל מיני עקרונות. אז קודם כל, למשל, הבאנו פה את הנושא של המבחנים, אז יש או שזה גורם ללמידה, זה גורם ללמידה, בסוף מישהו שיודע שיש לו מבחן בסוף, יודע שצריך להיבחן, אז הוא לומד יותר טוב. מצד שני, זה מלחיץ. זה גורם לתחושה מאוד לא נעימה, זה מאוד גרוע. אבל מצד הראשון,
ככה גם אפשר לייצר תחושות הצלחה. אם אתה לא מצליח, אם אתה לא נבחן בשום דבר, אז אתה גם מרגיש שאתה כאילו לא מתקדם, אתה מרגיש באמת בינוני, אז כאילו החיים שלך קלים, אבל הם בינוניים ומאפנים. כאילו, אתה לא באמת מצליח בשום דבר. אבל מצד שני, למשל, אם עושים כיתה, מבחנים, אז פתאום יש כל מיני מעמדות בכיתה, יש את הגאונים, יש את הפחות, זה כאילו, זה יוצר כל מיני מתחים גם בכיתה, יש הרבה מאוד היבטים למבחנים. ועוד פעם, שימו לב, איך בסוף אנחנו מגיעים שוב פעם, לנושא הזה של מסקנות. אז גם פה יש לנו הצגת הנושא מבחנים, כל מיני היבטים שאנחנו מביאים, היבט ראשון, היבט שני, שלישי, רביעי, כל מה שהבנו, ובסוף של שלב שלישי, מסקנות. שימו לב איך המבנה הזה חוזר בכל דבר. רעיון מרכזי, פירוט שלו, מסקנות. והנושא האחרון, זה רצף כרונולוגי. רצף כרוני, זה לפי זמן, זה דבר שהוא בוודאי יגיע לפי הזמן. זה קצת מילים בלועזית, אבל כדאי להכיר את המילה הזאת, כרונולוגי זה דבר שמגיע לפי הזמן. למשל, בדרך כלל איפה השתמשו בזה? כשמלמדים היסטוריה. כשמלמדים היסטוריה, רוצים ללמד על משהו נושא ספציפי, ולומדים אותו לפי הזמן. אז מלמדים אותו לפי השלבים של העניין. מציגים את הנושא, מלחמת העולם השנייה נניח. מלחמת העולם השנייה קרתה באמצע המאה ה-20, בין גרמניה לכמעט כל העולם, ואז מסבירים את זה לפי הסדר. אז בהתחלה מה גרם למלחמה, אחר כך מגיעים לשנת 1939, את פריצת המלחמה, גרמניה פה נכנסת לפולין, עושה את הסכם עם רוסיה, ריבנטרופ מולטוב, עד 1940 היא גם כובשת את צרפת, זה ממשיך עם הכיבושים הגדולים, היא נכנסת לרוסיה, ואז ב-1941 כבר יש מפנה במלחמה, 1942, אנגליה וארצות הברית כובשות מצרפת, רוסיה נכנסת מהצד שלה מצליחה לעצור את המתקפה, עד שנגמר ב-1945. שמתם לב שפה זה לא היה איזו סיבה ותוצאה, אלא זה היה לפי הסדר של הזמנים. אנחנו מתחילים, באמצע לפי ממש הסדר הכרונולוגי, וגומרים. כלומר, אנחנו מציגים נושא שהוא לפי העניין שלו. גם פה, אגב, יש פה הצגה של הנושא, הצגה לפי הסדר של הזמנים, ובסוף גם איזה סוג של מסקנה. זהו, זה הנושאים של השיעור, זה הסוגים של הטקסטים. אז מה היה לנו? היה לנו בעצם כל מיני סוגי טקסטים שמציגים בעיה ופתרון, טקסטים שמציגים על סיבה ותוצאה, כאילו כל מיני מה גורם למה כזה, טקסטים שמדברים על הכללה ופירוט, פרטים, לעומת הכלל הגדול, כלל גדול שיש לו כל מיני דוגמאות וכל מיני פירוטים, והשוואה בין שתי דברים שווים או לא שווים, שצריך רוצים להשוות ביניהם, ועוד שתי סוגים עלינו, היבטים, נושאים יותר רגשיים, יותר עמוקים, שיש להם כל מיני היבטים בנפש, או במציאות, טובים יותר, רעים יותר, כל דבר בעניינו, ורצף כרונולוגי שמשתמשים בו בעיקר בהיסטוריה. זהו, זה השיעור, אני אשמח מאוד שתראו אותו, הוא ייכנס לכם גם בכלל לכל השיעורים הבאים, כלומר עכשיו אנחנו ניתן לכם הרבה מאוד משימות בשבועיים הקרובים, 3 שבועות הקרובים, על סמך הסרטון הזה. בהצלחה, אז אני אזמין אליכם דרך הרב קורסיה, דרך הרב אברהם, וממש בהצלחה לכם. כל טוב סלע, תראות.